צריכים לדעת, כשאנחנו מתבוננים על שני אנשים, כדוגמת יעקב ועשיו, לדעת רבותיי, מדובר בשני אנשים גדולים מאוד. אני יודע שהרבה יצחקו, מה גדולים מאוד? אחד גדול, ואחד באמת גדול, גורילה, עם שערות, נראה כמו קינג קונג. מה גדול? מה שהיה גדול בעשיו? צריך לדעת שרבנו הארי אומר שמבחינת הרוחניות, עשיו היה יותר גבוה מיעקב. זאת אומרת, אם עשיו היה תופס את עצמו, הוא היה יותר גדול מיעקב אפילו. אבל הוא לא בחר בדרך הזאת. אני שואל שאלה. הרבה פעמים אנשים חושבים, וואלה, אני אומר לך את האמת. מה אני אעשה? נולדתי בתל אביב, נולדתי ברמת גן, שם זה רמה של גן, עוד לא הגיעו לרמה של בית ספר. נולדתי בגבעתיים, שני גבעות ואני בעמק. נולדתי בבית שען, לא יודע מה. אם הייתי נולד בבני ברק, אולי הייתי צדיק. אולי הייתי נולד בירושלים, במאה השערים, במזרע יצחק בארץ ההיא, ואמצא בשנה מאה השערים, ויברכו אדוני. פספסתי, מה לעשות? הוא זכה. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת. מי היה האבא של עשיו? יצחק אבינו עולה תמימה. טוב, מי הסבא שלו? אברהם אבינו. מי סבתא שלו? שרה אמנו. מי אמא שלו? רבקה אמנו. להזכיר את השמות שלהם זה להתעלף. מי האח שלו? יעקב אבינו, בחיר שבאבות. מי האחיינים שלו? 12 שבטים. מי הוא? אהבל. איך? זה קשור? לא, יש בחירה. אתה יכול לגדול במקום הכי נורא בעולם כמו אברהם אבינו שגדל, אבא שלו תרח, מוכר קרח. אמא שלו לא יודע מאיפה בא. אחים שלו, משפחה שלו, האזור שלו, כולם עובדי עבודה זרה, לא חילונים, שלא תתבלבלו. אתם עוד לא ראיתי חילוני שמנטף קרחת של בודה אמא שלי, סבתא שלי, תעזרי לי, מנקטף אותה, מנקק, לא ראיתי. סתם, כלום. כלום, סתם. זורם אח שלי, זורם. מה זה חילוני? זורם, אם החיים, מה, אם יקחו אותו, לוקחים אותו. כמו אחד בתוך שצף קצף של נהר. בסדר? כולם עובדי עבודה זרה. כולם נבערים מדעת, כותב הרמב״ם. כולם נשאבים אחרי הבל, והלכו אחרי ההבל ויבלו. ואותו אדם, רבותיי, שנקרא אברהם אבינו, עמד איתן. כיוון שנגמל איתן זה, הוא היה איתן בדעתו, והוא ידע מה הוא רוצה מעצמו. והוא הבין את תכלית החיים, והוא הבין שיש בורא לעולם, והוא נלחם בכל העולם, והוא הצליח. איפה הבעיה של עשיו? יש לך בחירה. והוא לא בחר בדרך הנכונה. הוא בחר ביפה לשעה, ברגעי, ולא היה אכפת לו מהעולם הבא. הנה אנוכי הולך למות. למה זה לי בכורה? רשעים, אתם יודעים מה אומרים? אכול ושתו כי מחר נמות. זאת אומרת שהמוות הוא הגורם להם לחיות את השעה. בוא נרנענה עכשיו, כי עוד מעט מתים. אבל רגע, טיפש, אבל אחרי המוות מתחילים החיים האמיתיים. עזוב אותי, אני לא מדבר על מה שיהיה בעתיד. אני רוצה עכשיו. אני רוצה מזומנים. יצר רע נותן מזומנים. יצר טוב נותן צ'קים דחויים. מה? נחתי תפילין היום, מה עם השכר? ודע, מתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא. לך, מתי זה יבוא? אבל העתיד לבוא הזה. יבוא מתי? הוא יבוא פעם. לשנים אני מניח, תפילין מקבל רק צ'פחות. איפה הלבוא הזה? יבוא אשרי המחכה ויגיע. יעקב מלשון עקב. סוף. יש לו זמן להמתין. עשיו מלשון עשוי. עכשיו. אל תספר לי סיפורים על אחר כך, תן לי ליהנות עכשיו. הוא נולד כבר מוכן. אתם יודעים איך הוא נולד? עם שערות, עם זקן, עם שיניים, ישר תיק ולבית ספר. כולו מוכן. כל כולו, המציאות שלו הייתה, לא מוכן לחכות דקה. דקה הוא לא מוכן לחכות. המקום היחידי שהוא היה מוכן לחכות, זה היה מקום אחד. יקרבו ימי הבל אבי והרגה את יעקב אחי. אני הייתי, עכשיו הייתי... שופך אותו, אבל לא נעים, אבא שלי. חוץ מזה רבותיי, הוא לא היה מוכן לחכות גם לתבשיל של האדשים שישימו אותו בצלחת לאכול. על עיתנינה, רש"י אומר כגמל, שמלעיתים אותו. אין אובסין את הגמל אלא מלעיתין אותו, הוא פותח את הפה ושופך לו את כל הסיר לתוך הגרון. זה עשיו. אל תספר לי סיפורים על אחר כך, עכשיו ליהנות. אדמוני, כל כולו רבותיי תאווה. אבל תאווה אפשר גם לכוון אותה.
אם אני אכוון אותה למקום טוב, אז גרסה נפשי לתאווה, אני יכול ללמוד תורה בתאווה, אני יכול להתפלל בתאווה, אני יכול לעבוד את השם בתאווה, בשמחה אין קץ ופי מאה יותר מהעולם הזה. אבל הכיוון הוא אחר. זה לא יעזור אבא שלך רב, וסבתא שלך רבנית, ואין, אין, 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 אין. זה לא יעזור. עד שאתה לא תבין שהכל תמוך.